אז אמרתי, אני יוצרת חליפה של מכנס נעים, חולצת הענקה שאם אני שולפת אף אחד לא רואה, וגוזייה. וככה נבנתה לחליפת הענקה הראשונה, שנקראה פיג'אממה, בקטע כזה של פיג'אמה ואימא, וחיברנו את זה. וזה מה שדחף אותי בעצם ללכת ללמוד תחום, לעבור מתחום עריכת הדין, ופשוט ללמוד דבר חדש שמעולם לא ידעתי, לא לתפור, לא לדגם, לא הבנה בבדים. פשוט הלכתי, הייתי נוסעת כל שבוע עם תינוק קטן, יונק, לרמת השרון, מחיפה לרמת השרון, נפגשת עם מישהי לכמה שעות, הייתה מלמדת אותי את כל רזי המקצוע של עיצוב ודיגום, וככה למעשה יצאנו עם המוצר הראשוני, 200 חליפות, נורא מכוערות, ממש, הבד היה, כולן הקנו וכולן קצרו מחמאות, אבל זה היום בדיעבד על הדברים היפים שכאילו נוצרים היום בקולקציה הזאת, זה כאילו וואו, עשינו כאילו דרך שנות אור ממה שהתחלתי, לבין מה שזה היום, שזה היום לא פיג'אמה, היום זה קולקציית אימהות.